מדיטציה לשיפור מצב הרוח, העלאת האנרגיה והכנסת והזרמת תנועה לשינוי. הרבה פעמים מצב הרוח שפוף ומדוכדך, מרוגש, מכונס. ומה זה מצב הרוח? המצב של הרוח. האם תסכימו לקבל שהמצב יכול להיות בר החלוף? שהמצב יכול להשתנות בכל רגע נתון? אם רק תאפשרו זאת ותבחרו בכך. האם תסכימו לגלות שמצבים בחיים המשפיעים על מצב הרוח גם ברי חלוף, ולנו יש את היכולת להסתכל עליהם במודעות, בצורה שתאפשר להכניס את השינוי המתבקש, להביא יותר כלילות, יותר רוגע, שלווה, הכרת התודה, ועוד ועוד איכויות לתחושות נעימות של התרחבות. וכך יבוא לידי ביטוי השיפור במצב הרוח. עכשיו אני אשמח לבקש מכם לשבת בפינה שנוחה לכם ולהתמסר למדיטציה ולאפשר לקבל את האנרגיה הנפלאה הזו ואת התובנות, ההטמעות והלמידות שיאפשרו לכם להרגיש טוב יותר עם עצמכם, עם הסביבה, עם העולם. התמסרו לאט לאט לקול שלי, ללא צורך לעקוב מילה אחר מילה. פשוט שכבו במיטה שנוחה לכם, או שבו במקום או ספה או כיסא שנוח לכם, והרפו את הגוף מקודקוד הראש וצ'קרת הכתר ועד כפות הרגליים, דרך כל מרכזי האנרגיה בגוף, דרך כל מערכות הגוף, מערכת הנשימה ומערכת העצבים, המערכת הנורולוגית, המערכת הלימפטית, המערכת ההורמונלית, ועוד ועוד, דרך כל המערכות הפיזיולוגיות של הגוף, דרך כל המערכות האנרגטיות, הרגשיות, ועוד, ולהרפות את הצוואר, את הכתפיים, את החזה, את האגן, את הרגליים, את הברכיים, את כפות הרגליים, ולאפשר זרימה נעימה של אנרגיה, נעימה ושלווה בכל תא ותא בגופכם. אפשר לדמיין את צבע האנרגיה בכל צבע העולה על רוחכם.
ועכשיו אני אומר מספר התוויות חיוביות, סוגסטיות חיוביות, אשר יוטמעו בתת המודע שלכם, בתדר של התטא הילינג, בתדר של אהבה טהורה, של אור האינסוף, ששם הכל אפשרי, בצורה המטיבה והגבוהה ביותר עבורכם. אני מוכנה לקבל את הרגש שעולה בי עכשיו. אני נותנת מקום לרגש שעלה בי עכשיו. אני מאפשרת לעצמי לראות את אינסוף הדרכים שכבר קיימות ושטרם ראיתי, המאפשרות לי לחולל שינוי רגשי שאני רוצה בו. אני מסכימה ויודעת לשהות בכל רגש שעולה בי, ואני יודעת גם לשחרר כל רגש הבשל להשתחרר בקלות ובשמחה. אני מסכימה לראות את המצב בו אני נמצאת מכל מיני נקודות מבט חדשות. זה אפשרי עבורי לראות את המצב והסיטואציה בהם אני נמצאת בדרך אחרת. אני אוהבת את עצמי. אני אוהב את עצמי. בכל מצב. ובכל זמן. אני בטוח ונכון ומאמין שבכל רגע נתון אני נמצא במקום המדויק לי ביותר. זה אפשרי עבורי לשאוף לתחושה של שמחה. זה אפשרי עבורי להרגיש שמחה פשוטה, טהורה. זה אפשרי עבורי, ואני יודעת לבטא את הכאב שצב בי. אני מבקשת לשחרר את כל מה שבשל להשתחרר. אני מבקשת לקבל תמיכה מהיקום, אנרגיה תומכת, אנרגיה עוטפת של אור ואהבה. זה אפשרי עבורי לקבל אהבה ותמיכה מהסביבה. אני מסתכלת על הטבע, על השמש, על השמיים,
על הירח, העננים, הערים, וכל הטבע היפה הזה תומך בי בכל רגע ורגע, במסע האישי שלי בחיים. אני פוקחת את עיניי ליום חדש. ליום מלא תקווה ואמונה, כי היום הוא יהיה יום יותר טוב מהיום שהיה. אני מסכימה לחולל שינוי בחיים שלי. אני מסכימה להרגיש אחרת. אני בוחרת להיות בשמחה. אני בוחרת להרגיש בכלילות. אני בשלה לשחרר את כל מה שאינו תומך בי, בהתפתחות שלי, במסע שלי ובשפע שלי. אני מאפשרת ליקום השופע לספק לי אין סוף הזדמנויות ואפשרויות התומכות בי ובמסע שלי, בכלילות ובשמחה. אני יודעת לזהות מתי אני שמחה. אני נפלאה גם כשעצב עולה בי. אני נפלאה גם כשאני שמחה. אני מודה על הזכות שיש ביכולתי להרגיש את מנעד הרגשות. ואני בוחרת להיות בשמחה, בהתרחבות. מאפשרת גם לרגשות כבדים להופיע ולהשתחרר מאירועי העבר, מזיכרונות ועוד. אני מאפשרת לעצמי להיות אני, ללא שיפוט או מגבלה. אני אהבה. אני אהבה. אני אהבה. כל חיי באים אליי בכלילות, שמחה וגלורי. כל חיי באים אליי בכלילות, שמחה וגלורי. כל חיי באים אליי בכלילות, שמחה וגלורי.
כל חיי באים אליי בכלילות, שמחה וגלורי. כל חיי באים אליי בכלילות, שמחה וגלורי. כל חיי באים אליי בכלילות, שמחה וגלורי. כל חיי באים אליי בכלילות, שמחה וגלורי. כל חיי באים אליי בכלילות, שמחה וגלורי. כל חיי באים אליי בכלילות, שמחה וגלורי. ועכשיו את ואתה יכולים להמשיך ולישון וליהנות מכל האנרגיה הנפלאה הזו ולהתעורר כמו חדשים. אפשר ומומלץ לשמוע את המדיטציה שוב ושוב. אפשר גם בזמן מהלך השינה, אפשר בזמן ערות, ולתת לזה ולקסם פשוט להיות ולנוע איתכם בדרככם. במידה ואתם עכשיו חוזרים לרגע של כאן ועכשיו, אני מזמינה אתכם להניע את הקצוות של כפות הידיים, של כפות הרגליים, לגלגל את הלשון בחלל הפה, להזיז את העורף מצד לצד, להתמתח ולחזור לרגע הזה כאן ועכשיו. להודות על הרגע הזה. תודה לגוף הנפלא. תודה לך ולך על האפשרות שנתתם לעצמכם את המקום של נוכחות ואפשור לשינוי. באהבה שלכם, שלומית עזר כהן.